עמית, מה אתה עושה? תפתח את הדלת. תפתח את הדלת, נו. This is to all the people. Their parents never trusted them. Never believed in them. Never thought they were worth anything. יש לנו שתי אפשרויות. או שאנחנו ניקח אותו, או שאתה תיקח אותו. אני אקח אותו. זה הבן שלי, הוא בסכנה.